אמא, יש לי סיפור שמתאים בדיוק גם לפיג'מה וגם לשמיכה הזאת. קוראים לסיפור הזה, הבובה בעלת השערות הצהובות כמו שמש. הייתי ילדה בת 4, בדיוק כמו שאת. אמא שלי אסתר ואבא שלי יצחק אהבו אותי מאוד. גרנו במקום שנקרא רמתיים. בבית יפה מוקף גן גדול ובו עצי פרי רבים. היה שם עץ ענק של אגוזי מלך. היו 3 עצי רימונים, היה עץ הנונה, היו גם עצי מנגו שזיפים שחורים, ירוקים וצהובים. יותר מכל דבר אחר בעולם אהבתי לטפס על העצים הגבוהים, ועוד יותר אפילו אהבתי להשקות את העצים. מי עזר לי אתמול להשקות את העצים? עזרת לי אתמול? נכון. אבא שלי היה חופר גומות גדולות מסביב לעץ. את יודעת איך הוא קרא לגומות האלה? צלחת. צלחות, נכון. ואני הייתי ממלאה בהם מים עם צינור. בימי הקיץ החמים הרשו לי להכניס את הרגליים לגומות החמימות ולהתבצבץ. הייתי כולי מלאה בוץ. הכל היה מקסים ונהדר. עד שיום אחד, אבא שלי יצחק אמר שהוא נוסע למקום רחוק. הוא יהיה חייל ויעזור להילחם בגרמנים. אמא שלי בכתה קצת והייתה עצובה. אבל אני אמרתי לה, אל תבכי, אבא יחזור אחרי המלחמה. כעבור כמה ימים, אבא שלי בא הביתה לבוש בגדי צבא, והיה לו גם כובע של חייל. הוא גם נתן לי לחבוש את הכובע הזה. הראיתי לך תמונה שלי בתוך כובע, נכון? הוא חיבק את אמא ואותי הרים על הידיים, וגם שם לי את הכובע שלו על הראש ואמר, תשמרי על אמא ותעזרי לה להשקות את העצים. אמא שלי באמת לא ידעה איך משקים את העצים, היא רק ידעה אנגלית הכי טוב. וכך עברו ימים. כל בוקר שאלתי את אמא, מתי אבא יבוא? וכל יום היא אמרה, הוא יחזור כשתיגמר המלחמה. חיכיתי וחיכיתי, הלכתי כל יום לגן, אבל הוא לא בא. עד שיום אחד בצהריים, אמא באה לקחת אותי מהגן מוקדם, לפני כל הילדים, וראיתי שהיא שמחה מאוד. בואי נלך מהר הביתה, היא אמרה לי בחיוך, מחכה לך שם הפתעה. מה אמרנו על היום הזה? שזה יום של? הפתעות. נכון, כל היום של הפתעות. מזל שהגן היה קרוב אל הבית, כי לא הייתה לי סבלנות, ואמא שלי לא רצתה לגלות את ההפתעה, כי... מה אנחנו אומרים על הפתעות? אסור לגלות. נכון, הפתעות לא מגלים. ככה היא אמרה לי, אבל היא אמרה את זה באנגלית. הגענו במהירות הביתה. בחצר עמד חייל. מי זה היה חייל? תנחשי. גבוה וחזק. לא היה לו רובה, אבל היה לו חיוך גדול וחיבוק גדול בשבילי. הוא הרים אותי על הידיים ולא רציתי לרדת. אבא חזר. ליד הרגליים שלו היה מונח תיק גדול, תיק חום עם ריצ'רץ'. חשבתי לי, רגע, אבא הוא ההפתעה, אבל מה יש בתיק החום? לא רציתי להיות חצופה ולשאול. אבא שאל איך בגן, וגם אמר שרואים שהעצים האהובים שלו באמת קיבלו מספיק מים. ועוד הוא אמר שקיבל חופשה רק לכמה ימים, ושהוא צריך לחזור למלחמה. אבל האמת, אני רק חשבתי מה יש בתיק. אבא התכופף אל התיק והתחיל לפתוח את הריצ'רץ' לאט לאט. פתאום ראיתי משהו צהוב מציץ. חוטים צהובים. הריצ'רץ' נפתח עוד קצת וראיתי בד משובץ. רק לא סמלה, חשבתי. אבא המשיך לפתוח את הריצ'רץ'. הוא עשה לי תרגיל של הפתעה. וראיתי ידיים ארוכות ורודות מציצות, ורגליים ארוכות ונעליים. תנחשים מה זה היה? מה זה יכול להיות? בובה. סוף סוף פתח אבא את כל הריצ'רץ'
והוציא מהתיק בובה גדולה עם שערות צהובות כמו השמש שציירתי בגן, ועם עיניים כחולות גדולות. הבאתי לך בובה ממצרים, אמר אבא בחיוך. חיבקתי את הבובה חזק חזק וקראתי לה זיווה, בגלל השערות הזהובות שלה. זאת הייתה הבובה הראשונה שלי. לאף ילדה בגן לא הייתה בובה כזאת. ועוד ממצרים ועוד מאבא חייל. סיפור של הפתעות אמרנו? אוקיי. עכשיו את תלכי לישון. תודה. כן. מה הסיפור שלך? עכשיו את רוצה ללכת לישון? לא בא לי. לא בא לך לישון?